כבר דיברתי פה על הקטימונה של הצדיק הזה. היה לפני 900 שנה פה, אנחנו נמצאים הרי, אנחנו נמצאים פה ליד הכפר ברעם. יישוב יהודי עתיק. יש פה גם עתיקות, בית נס עתיק פה. רק מה, הכניסה אליו עולה כסף. אלה השתלטו על כל מיני מקומות, אתה צריך כאן לשלם כסף על דבר שהוא של עם ישראל, וכל יהודי צריך להגיע לשם. בית נס עתיק פה, כמה מטרים מפה, עברנו ליד זה עכשיו, אתה צריך לשלם כסף לקרן קיימת לישראל, שמתחזקת במקום. אז אנשים לא נכנסים, אף אחד לא נכנס, הם עוברים שם, ובן אדם יושב שם כהן מזכורת, שהוא שומר שם על המקום. אז היה פה יישוב יהודי עתיק, לפני מאות שנים, באזור הזה, כפר ברעם. והיה פה צדיק אחד, ששנים, שנים, שנים לא היה להם ילדים. שנים לא היה להם ילדים. ואז אשתו הייתה בוכה, אומרת לו, אתה מברך את כולם, לכולם אתה מבטיח ילדים, ועלי אין ילדים. המון שמון שנים לא היו להם ילדים. הוא אמר לו, לא כדאי שיהיה לנו ילדים. הוא היה בעל צדיק גדול, ידע שיהיה בעיות וזה, הוא אמר, לא כדאי. היא אמרה, טוב, נרגע, עוד פעם אחרי תקופה, עוד פעם חוזרת לדיכאון, לעצבות. אתה נותן ילדים לכולם, רק לי לא. לכולם, אני גם רוצה וזה. הוא אמר לה, לא כדאי, כן כדאי. בסוף הוא אמר, לא אכפת לי. לא אכפת לי, העיקר שיהיה ילד שאני אוכל להביא ילד לעולם. אתם יודעים כמה זה חשוב? כתוב ברש"י, שהרי במצרים, המצרים לקחו ילדים והטביעו אותם, זרקו אותם למים. אז מה קרה אבל? כל מי שהביא ילד לעולם, כתוב, אין בן דוד בא עד שיכלו נשמות שבגוף. יש מקום למעלה, מקום למעלה, מקום רוחני שנקרא גוף, ויש שם אוצר של נשמות, והנשמות האלו צריכות לרדת לכאן. ברגע שהם יגיעו לכאן, התיקון השלם מגיע. כל נשמה שיורדת, היא מבררת עוד ניצוצות, עוד, כן, זה מזרז בכלל, גם מצרים מצרים, וגם בדורנו. אז אפילו ילדים, חס ושלום, ילד בן אדם הביא ילד, והוא נפל ונפטר, או היה נפל, הוא הביא נשמה לעולם. הנשמה הייתה פה בעולם, עשה תיקון והלכה. זה דבר גדול. כן? דבר גדול. אז כתוב רש"י אומר, לכן זה היה תיקון, זה זירס, זה שפרעה זרק את הילדים, זה זירס את הגאולה. הביא את המקום יותר מהר. כן, הביא את זירס למה, כי התיקון הגיע יותר מהר. אז לכן, בסוף נולד להם ילד. לפי לפלאים יום אחד, הילד מתחיל לדבר. מגלה סודות, מה הוא רואה? תינוק מתחיל לדבר. מה הוא הולך ברקיע הזה, ואיזה מלאכים יש, מה השמות שלהם, ומה הם פועלים, איך אפשר, איך קוראים להם. הילד התחיל לדבר, עכשיו היה חשש, סכנה, באים אנשים, באים חכמים, הילד מגלה סודות. מגלה סודות, מה הולך למעלה, שמות של מלאכים, אתה יכול להגיד שם של מלאך, ולהשביע אותו, ולהגיד לו מה לעשות בשבילך. שיביא לך איזה יהלום מאפריקה. נכון. שיביא לך מהכתר של מלכת אנגליה, שיוציא משם את היהלום מהכתר שלה, והשין דלת יביא, או המלאך יביא לך. זה השבעת מלאכים, זה מסוכן כל הדבר הזה. אז הוא לא יודע מה, אז הוא השביע את הילד, השתיק אותו, האבא. עשה לו איזה אמר שמות הקודש, והשתיק אותו, שיגיד, היה מגלה, הוא לא מגלה לפרטי פרטים, מגלה בצורה מאוד מעורפלת. אז הילד הזה גם גילה, יש ספר שנקרא נבואת הילד, אתם תמצאו את זה בחנויות ספרים, אני חושב שזה בהוצאת הספרים ברזני, משהו כזה, כן? זה ספרי קבלה מוצאים שם, זה נקרא נבואת הילד, הילד הזה מנבא מה יהיה באחרית הימים, איזה מלחמות יהיו, ואיך יבוא המשיח, ואיך הוא יתגלה, ואיפה הוא יתגלה, הכל אבל ברמזים, רק מקובלים גדולים שלא כל אחד יכול, לפני זה הילד היה מגלה בצורה מאוד מאוד חופשית. אחר כך הוא התחיל לדבר בקודים ברמזים, שרק מקובלים גדולים ואמיתיים יכולים לפענח את הקודים האלה. אבל גם זה, גם זה אחר כך היה, והילד הזה הוא נפטר צעיר לבית עולמו. וזה, אנחנו נמצאים פה בציון שלו, הייתה נשמה מאוד מאוד גבוהה, ו... דבר גדול, נשאר לנו את הספר שלו, הוא נפטר צעיר, אבל אני חושב מגיל 9 או משהו כזה, גיל 10, אבל נשאר לנו הספר. לפחות אנחנו לא יודעים לפתוח אותו, אבל ודאי יש מקובלים גדולים שיודעים לפענח כל סוד וכל דבר שכתוב שם, ויכולים להזהיר אותנו לפחות ברמזים, תיזהרו, המשיח קרוב, תעשו תשובה, תעשו זה, הם יודעים מה, איזה מלחמה אמורה להגיע או לא להגיע, אז הם לפחות, הם הצופים, כמו שאומר הנביא ליחזקאל, הנה צופה לבית ישראל נתתיך, שהצופה זה כמו במלחמה, אז יש פעם לא היה משקפות, היה אחד, היה תורן גבוה, כמו באונייה, ואחד יושב שם למעלה, והוא רואה רחוק, הוא רואה את האויב הרבה לפני שאלה שלמטה רואים. אז הצופה, אז ככה הרבנים, החכמים, המקובלים, הם צופים.
הם רואים לרחוק מה יהיה. יש להם ספרים, יש להם כל מיני קבלה, יש מפי איש עד הגאון מווילנה, עד החפץ חיים. יש כל מיני קבלות, הם לא אומרים לנו. אבל הם מזהירים אותנו, יש סכנה, תחזרו בתשובה, המצב לא טוב, צריכים לעשות תשובה עכשיו, המשיח קרוב. שהם אומרים, לפעמים אותם, תמיד אומרים, לא, אתה לא יודע. יש להם איזה סימן, הם אומרים את זה. לא יכולים לגלות לך את הסימן. לכן אנחנו צריכים תמיד להיות בתשובה כל הזמן, מתחזק כל הזמן, ולעשות רצון אבינו שבשמיים. אמן, כן ירצון.